רוצה אותך, כן עכשיו, רעיון לסרטון. פרקור איפה, באיזה משחק? או שבמציאות אתה רוצה שנשבור רגל, זה לא מומלץ. כן. לא מומלץ בכלל, אני צריך לעמוד ולחיות אותי. ברובלוקס, פרקור ברובלוקס. האם זה רעיון טוב? לא מגניב, לא, זה מעניין, לא, זה מעניין. מי שלא אוהב רובלוקס תגיד לו, אל תתרגש. עוד רעיון, אתם רוצים רק מי שיושב, לא מי שיושב, רק מי שיושב. כן, את שם, כן. רגע, אני רוצה לשמוע אותה. סטילה בריינות? לא, חבר'ה, הגנבות האלה לא בשבילי. אתם יודעים שזה לא בשבילי, יש לי לב חלש. אז שנייה, בואו, יש שם גם רעיון? רגע, כולם מצביעים לי, יש שם מעריצים שלה, רגע. רגע, כבדו אותה, כן? כן. אילי זה רעיון לסרטון, זה בן אדם. משהו עם אילי, הבנתי, משהו עם אילי, אוקיי. אז תראו. בואו נגיד, אני אביא לכם רעיון מגניב לסרטון. אני אביא. האם אתם רוצים שאני אעשה סרטון של גבי משרת? הנה רעיון. עכשיו רעיון, אחרי שיש רעיון, אנחנו מתחילים להבין רגע איך אנחנו מצלמים את הרעיון, מה אנחנו עושים ברעיון, אוקיי? ואז אנחנו עוברים לשלב הבא, שהוא, מה כתוב כאן? צילום, נכון מאוד. עכשיו אצלכם יש טלפונים, וגם אני פעם צילמתי מהטלפון, היום כבר יש לנו צלמים ויש לנו באמת מצלמות, אז אנחנו יוצאים לצילומים ומצלמים את כל היום. אחרי שצילמנו את היום, כמובן גם הפקנו יש פה שלב קטן שנקרא הפקה, אבל לא ניכנס לזה כי זה מסובך, אבל נניח עכשיו צילמנו, אז זה עובר אחרי הצילומים לשלב של מה כתוב פה? עריכה. אתם יודעים שיש לי אורחים? ככה יודעים? כן, נותנים בדיחות, אז האורחים שלי מוכשרים מאוד, לימדתי אותם הרבה, והם עורכים את הסרטונים. עכשיו יש פה מישהו שיודע לערוך, יש פה בטח איזה אלופים, כל הכבוד. אז קודם כל שתדעו שכל מי שמנסה לערוך, לאט לאט אתם תשתפרו בזה. לא אומר לכם תהיו יוטיוברים, נדבר על זה עוד מעט, אבל תדעו שמשתפרים בזה כל הזמן עם הזמן. אז גם האורחים שלי כל הזמן ישתפרו. האם אתם מסכימים שהעריכה בסרטונים יותר טובה מפעם? כן. מצוין, יפה מאוד. אז אחרי שעשינו רעיון, הפקנו, צילמנו, ערכנו, אנחנו עושים העלאה. מילה מאוד מגעילה. מה שהיא אומרת בעצם זה שאנחנו מעלים את זה ליוטיוב. כל פעם שאתם מקבלים התראה, או שקופץ לכם התמונה ביוטיוב, זה אומר שהעלינו אותו. היום העליתי סרטון, ראיתם שהעליתי? לא! היום העליתי, אבל לא כולם ראו. בסדר, זה עלה היום, אני סולח. זה עם מאפין! מאמין לך.